סליחה? כן. אני יכול לשאול אותך כמה שאלות? שאל אותי. אז דבר ראשון, המשחק. אתה שחקן, אפשר להגיד שאתה שחקן. שלום, אני עושה את מאחורי הקלעים של מאחורי הקלעים. שנייה אחת, על כל פנים, אז אתה שחקן אני מבין? רגע, מה אמרת אתה? אני עושה את מאחורי הקלעים של מאחורי הקלעים. אתה עושה את מאחורי הקלעים? כן, כן. אז אותי, אפשר לשאול אותך כמה שאלות? אני מצטער, אנחנו מתנצלים. אנחנו נחזור אליכם. אתה בעצם צלם? אני... אתה במאי? בהרבה בחינות אני צלם, אבל אני גם אמן, אני גם במאי, אני גם שר. אני גם רוקד. ומה אתה יכול לספר לי? מה אתה יכול לספר לי על מאחורי הקלעים? אתה יודע, אני קם בבוקר ואני... אתה יודע, אני חי את החיים שלי, כאילו, אני עסוק מאוד, אבל אני לא עושה הרבה, אני חושב הרבה, אתה יודע, כאילו. אני מחכה לדבר הגדול הבא, אתה יודע, כאילו. חיים פשוטים של... אוקיי, עכשיו בוא נתעד אותך עושה את זה, אז אני לא אפריע לך, עכשיו תמשיך טבעי. אז סליחה. תגידי מי אתה? קצת לא. כל פנים אני עושה את מאחורי הקלעים, אני לא יודעת כל זה שמי זה אותו, למרות שקוראים לזה אותו. לי יש פרק. אני הקלעים עצמם. אני עידו אגב. זה המון. תכירו. אתם צריכים את החברה.